רואים את העולם בעיניים ישראליות. טבע הדברים. שלום חיים. שלום וברכה. אנחנו נמצאים בדירה לדוגמה בפרויקט קדמת הים. אנחנו מחפשים דירת 5 חדרים. חיפשנו באשקלון בכמה פרויקטים והגענו לכאן. מצאנו פה מגרש שיש לו ייחודיות. מצא מספיק גדול בשביל שנוכל לשים את כל הפסיליטיז, ואז זה עדיין לא יהיה כבד על הדיירים. בגלל שמחלקים את זה להרבה מאוד משפחות, זה יותר פשוט. מבחינת המיקום של העיר, מבחינת הים, מבחינת התעסוקה, מבחינת האוכלוסייה, מבחינת השקט הנפשי, מבחינת הביטחון, מכל הבחינות זו עיר מצוינת. יש כאן מועדון של ספא, יש כאן מועדון ילדים, יש מועדון לראות סרטים, כל מיני דברים אחרי שיתוף פעולה לפעמים הרשויות הוא יותר קשה. במקרה הזה התלהבו מרעיון, ועזרו לנו לקדם את זה. מה היו השיקולים שלך לקניית דירה דווקא בפרויקט הספציפי הזה? קודם כל, הסגנון החדיש, הצעיר, מאוד היה חשוב לי העיצוב החיצוני והעיצוב הפנימי של תוך הדירה, והדבר הזה משך גם את אשתי וגם אותי לקנות פה את הדירה דווקא. אתם עם ילדים? בדרך, אשתי בהיריון, ואנחנו מצפים לכל סבך. שיהיה המון מזל טוב. מה אתה עושה בחייך? קצין בחיל הים, אני משרת בצפון ובמרכז הארץ, ואני משתמש ברכבת בשביל נסיעות, הלוך חזור, ואשתי עובדת פה בעיריית אשקלון, ככה שאנחנו מאוד דבוקים לעיר הזו, למרות שאני משרת קצת רחוק. בתור מהנדס, אני גם מוצא את הידע שלי לטובתי האישית. אני מחפש שהדירה תעמוד בדרישות שלי, בצרכים שלי, בבתי ובאיכות הקבלן, באיכות הבנייה פה. לקח לי הרבה זמן עד שהחלטנו, אני ואשתי, לקנות בית. הסתובבנו יותר משנתיים. הגענו לכאן, שמענו מיובל, בעל החברה, את הפרטים על הדירה, ראינו תוכניות. בתור איש מקצוע, אני לא צריך יותר מזה. ראיתי, ישבתי על התוכנית יומיים, אין פה שום דבר על מה שצריך לשנות. כל הדירה עומדת בדרישות שלי, בתנאים שלי. אחרי 4 ימים החלטנו לחתום על חוזה. הדירות מתוכננות ככה שלמעשה אנשים קונים חללים. אתה יכול לרכוש חלל ולחלק אותו איך שאתה רוצה, למעט עמוד אחד שהוא נמצא במרכז החלל, אופן ספייס פתוח, הגובה של... רגע, זה אומר שאני צריכה להביא קבלן חיצוני שיעשה את זה בשבילי? לא מאוד צריכה להביא קבלן חיצוני, את צריכה בדרך כלל להביא מעצב, כי רוב האנשים עדיין לא יודעים לסגור את הקצוות. ולפי התוכנית של המעצב, אנחנו יודעים לתפור להם את החליפה. איזה טיפ אתה יכול לתת לאנשים שרוצים לקנות דירה, על מה הם צריכים לשים את הדגישים שלהם? כל אחד והדרישות שלו. לי למשל, חשוב לי יותר המרחב. דבר שני, אם את מדברת על מקצועיות, תגיעי בטיח. אוקיי. אין מה להחליק פה יותר. כל בית שנכנסים, כולו מחוספס, צריך לשפשף אותו, יש עליו עוד הרבה עבודה. אוקיי. פה אני מקבל את הכל מוכן. בכל מקום אחר תקבלי את הסטנדרט הרגיל, כמו בכל מקום אחר. אוקיי. אני אקבל את זה בחינם פה. מה זה בחינם? שילמתי זה בגלובה של אותו מחיר. יש כאן כל מה שבן אדם צריך בשביל לגור. אנחנו לא בנויים ולא חיים על השינויים שלהם. זאת אומרת, יש כאן מספיק נקודות חשמל והבית צבוע בכמה צבעים וכל מיני דברים שבדרך כלל אנשים מוסיפים אחר כך בשביל להגיע לרמה הזאת, ובדרך כלל תוך שנה-שנתיים כל אחד מוסיף את זה. אז אתה מקבל את זה פה ומראש. המיקום הוא במרכז הפרידר, זאת שכונה אחת הטובות שיש בעיר, קרוב לים. יש לי פה את מערכת החינוך, אם זה גנים, בתי ספר, תחבורה, חברה. אנשים שגרים פה הם אנשים אחרים, וזה חשוב לי מאוד, גם לילדים, גם לחינוך, וזה המקום. רואים את העולם בעיניים ישראליות. טבע הדברים.